רק תיקון חדש, זה היה קצת בעיות. פרשת השבוע, פרשת ויצא, שנת תשע"ח, עוסקת הפרשה ביציאתו של יעקב אבינו מארץ ישראל לחרן לצורך הקמת ביתו. לפני שנתחיל לעסוק בנושא המרכזי, שנדבר עוד אותה בעזרת השם בשיעור הזה, הייתי רוצה לפתוח ברעיון יפה שמופיע באגרא דקלה בפרשת השבוע, שזה יסוד נפלא לאנשים שנמצאים בפרשיות השידוכים. האגרא דקלה בפרשת השבוע שואל שאלה מאוד יפה. התורה פותחת, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. שואל האגרא דקלה, כבר בסוף הפרשה הקודמת, אומרת התורה, וישמע יעקב אל אביו ואל אמו, וילך פדנה ארם. כבר בסוף הפרשה הקודמת, אומרת התורה, שהוא יצא והלך בדרכו לפדנה ארם. אז מה אתה שוב פעם כותב לי פה, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה? כשראיתי את השאלה הזאת, עניתי לעצמי תירוץ מאוד פשוט. והתירוץ שעניתי לעצמי, שהוא יצא מה שכתוב וישמע יעקב אל אביו ואמו וילך אל פדנה ארם, בינתיים הוא התעכב בישיבת שם ועבר 14 שנה, ואחרי זה הוא יצא מ-14 שנה, אומרת התורה, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. זו התשובה שעניתי לעצמי על השאלה הזאת. אבל אומר האגרא דקלה שלדעתו זו השאלה שהיה קשה למדרש, והיות והמדרש היה לו קשה שאלה, הוא ענה לעצמו תשובה. אני מקריא את דברי המדרש, פרשה סמכת עוד ב'. רב שמואל בר נחמן פתח, שיר למעלות אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי. אליעזר, בשעה שהלך להביא את רבקה, מה כתיב בי? אליעזר, בשעה שהלך להביא את רבקה אמנו ליצחק אבינו, מה כתוב בו? ויקח האבן, ייקח העבד עשרה גמלים מגמלי אדוניו, וכל טוב אדוניו בידו. ואני, אומר יעקב אבינו, אין לי לא נזם ולא טבעת אחד ולא צמיד אחד. חזר יעקב ואמר, מה אני מאבד סבריי מבריי? מה אני מאבד את תקוותי מאדוני? אני מאבד את התקווה מהקדוש ברוך הוא? חס וחלילה. לטענה מאבד סבריי מבריי, אני לא מאבד את תקוותי מבורי, אלא עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. אומר אגרא דקלה, באה התורה לדרוש, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, עוסקת התורה ביציאתו של יעקב אבינו למצוא אישה, ודרש את הפסוק, שיר למעלות אשא עיניי אל הערים מאין יבוא עזרי, עזרי הכוונה לאישה, אישה נקראת עזר כנגדו, נקראת בשם עזר. עד מאין יבוא עזרי, מתי תבוא אשתי, זה הכוונה. פירוש הדבר, אמר יעקב אבינו, אף על פי שעל פי טבע, אין לי כלום. על פי טבע אין לי מה להציע, אני בא לשידוך, אין לי מה להציע. שואל, מה אתה נותן? שואלים את יעקב אבינו החתן, מה אתה נותן, העומד מצד החתן, מה הוא אומר? אין לי אגורה שחוקה. אין לי אגורה שחוקה, אין לי שום דבר. נו, מה יגידו לו? אז תלך לעבוד כמה שנים, תחזור, דבר אחר כך. יעקב אבינו, מה שנקרא, בא על שום דבר. אפילו לא נזם אחד, אפילו שום דבר אין לו מה להציע. אמר יעקב, שמא אאבד תקוותי מבורי, אני אאבד את התקווה בגלל שאין לי כלום, עד לא ילך השידוכים? מה פתאום? עזרי מעם השם, אני לא, אין לי מאבד את התקווה, ואני יודע שהקדוש ברוך הוא יעזור לי. כי 40 יום קודם יצירת הוולד, מכריזים בת פלוני לפלוני, ואין לו שום דאגה. אומר הספר אגרא דקלה, מתחילת המזמור הזה, שיר למעלות אשא עיניי אל הערים, ועד סופו, יש שם 7 פסוקים של נחמה. זה בנוי על 7 פסוקים, שנאמרו ליעקב אבינו ברוח הקודש, ואז יצא בשמחה
הוא יצא ונשא רגליו ויצא בהבטחה. וזהו שנאמר ויצא יעקב מבאר שבע, לאחר שנתבאר לו שבע הנחמות שנמצאות בפסוק הזה, שיר למעלות, אשא עיני אל הרים, הכוונה לבאר שבע, אותם שבע הבטחות שניתנו לו. עד כאן אומר האגרא דקלא את ההקדמה. וכאן הוא מסיים בקטע שקשור לכל מעוכבי השידוכים. א' כל שאדם אומר אין לי כסף, אז אל תגיד, איבדתי תקווה, אין כסף, גמרנו. לא, אומר יעקבינו, גם אני באתי בלי כסף, אין לי מה להציע שום דבר. אליפז לקח לי את הכל, והוא גם היה מבוגר, הוא גם היה בן 77, ואף כי כן, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עזר שהשידוך עמד על תילו. הדבר ראשון שתדע זה שלא הלך לך בשידוכים, אל תגיד, איבדתי את התקווה, אין לי מה לתת, אף אחד לא יסתכל עליי. התשובה היא, הסתכלו גם הסתכלו, יגיע הזמן, הכל ילך. הדבר הנוסף, אומר הספר צבי לצדיק, וכך כותב האגרא דקלא, וכן היא בקבלה. אני לא יודע מה קבלה, כי זה כתוב בקבלה, או דבר שהוא קיבל אותו. כל מי שנצרך לישא אישה, יאמר בכל יום הקפיטל הזה, קודם יהיו לרצון של תפילת עמידה. אומר הקפיטל הזה, שיר למעלות, אשא עיני אל הרים, צריכים להגיד אותו בכל יום, בתפילת העמידה לפני היהי רצון האחרון שמופיע. ומישהו אמר לי שבסידורים זה באמת ישנם, יש סידורים של ספרדים שבאמת זה נמצא לפני, כל פעם לפני יהיו לרצון. מה? הראשון? עוד לפני הראשון? טוב. בכל אופן, מישהו אמר לי ששם זה נמצא, לא מתבקר כי לא ראיתי. אומר הספר צבי לצדיק, צבי לצדיק זה הערה על הספר אגרא דקלא. וכן כתב במגלי עמוקות פרשת ויצא, מאין יבוא עזרי היה על זיווג לאה, שהיא באלם, עזרי מאים השם על זיווג רחל, שהוא זיווג שמיים וארץ, שהתפלל יעקב זה לאחר תפילת י"ח, שתיקן באותו פרק שיצא בגלות, וכן עכשיו אנחנו מתפללים ערבית, שכן שבינו רבנן חובה, דהיינו בעת הגלות, ולכן צריך לומר זה המזמור מיד לאחר תפילת י"ח. אותו דבר כתוב במגלי עמוקות. בספר חובת חופת חתנים כתב בשם משלה שסדר התפילה של הפסוק הזה על זיווג הגון יאמר מזמור זה. יוצא שהמזמור הזה, שיר למעלות אשא עיני אל הרים, הוא מזמור מאוד חשוב לאדם שמעוכב בשידוכים להגיד את המזמור הזה על פי מה שכותב אגרא דקלא, שלוש פעמים ביום בתפילת העמידה שמסיימים אותו אומרים את המזמור הזה, שיר למעלות, אשא עיני אל הרים. טוב. זה רק לבנים או גם לבנות? גם לבנות, בדרך כלל הבנים מתחתנים עם בנות. מה? מה רבנו, מה? מה קרה? אה? הכתוב בחז"ל שהיה שם פרש אחד שהלך לטבול. והוא טבע בתוך הנהר והוא לקח את הבגדים שלו. מה? אמן כי אני רצון. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים להתחיל לבאר את הנושא היום בסייעתא דשמיא. אני רוצה לבאר את הדברים ברשותכם, להיכנס לנושא, ואנחנו נמשיך איפה שעצרנו בשבוע שעבר, למי שזוכר במה שעסקנו בשבוע שעבר, אנחנו נמשיך בעזרת השם מאותו נושא, אבל כדי להתחיל איתו צריכים להיכנס קצת לעומק הפרשה וממנו נגיע אל הדברים שאנחנו עוסקים בהם. בפרשת השבוע שלנו אפשר לכנות אותה פרשת האבנים. כך אפשר לכנות את הפרשה הזאת. למה? כי בשלוש מקומות בפרשה עוסקת התורה באבנים שטיפל בהם יעקב אבינו. הפעם הראשונה עוסקת התורה ויקח מאבני המקום. הפעם השנייה, בשעה שיעקב מגיע לחרן, הוא מגלגל את האבן מעל פי הבאר. זה הפעם השנייה. הפעם השלישית שמופיע אבנים, בסוף הפרשה, כאשר יעקב אבינו בורח כבר מחרן ולבן רודף אחריו, הוא לוקח אבן, שם אותה מצבה ואומר לילדים שלו לקחת אבנים, ועושה שם גל של אבנים, לבן קורא למקום הזה יגר סחדותה, ויעקב קורא למקום הזה גלעד. אז אם ככה מצאנו בפרשה הזאת שלוש נקודות שעוסקות בנושא של אבנים,
וכולנו יודעים שיעקב אבינו גם קיבל את השם הזה אבנים. איפה הוא קיבל את השם הזה אבנים? בפרשת ויחי כתוב, ויפוזו זרועי ידיו מידי אביר יעקב, משם רואה אבן ישראל. יעקב קיבל את השם אבן, משם רואה אבן ישראל. אז אנחנו בעזרת השם רוצים לדבר קצת על האבנים, ומהאבנים אנחנו נגיע בעזרת השם להמשך השיעור שעסקנו בשבוע שעבר. יעקב אבינו, אומרת הגמרא, מסכת סנהדרין, דף צדיק א', אומרת הגמרא במסכת חולין, דף צדיק א', בסנהדרין, בפרק חלק. יעקב אבינו יצא בדרכו לחרן, אמר יעקב, אפשר עברתי על מקום שעברו אבותיי, ולא התפללתי, מתן יד נתן דעתו לחזור, יאי די תלמידר, קפצה לו הדרך, והוא מוצא את עצמו בהר המוריה. אומרת התורה, ויפגע במקום. וילן שם קיבה השמש. הקדוש ברוך הוא חיבה לו את השמש, כי מלשון קיבה השמש, מלשון קיבוי, הוריד לו את השלטר, והקדוש ברוך הוא השקיע את החמה שלו בעונתה, השמש שקעה שעתיים לפני הזמן. ויקח מאבני המקום, לקח יעקבינו מאבנים של המקום, וישם מראשותיו וישכב במקום ההוא. חזל, במדרש רבה, פרשה סמכת, אות י' א', מביא המדרש שלוש דעות בחזל. כמה אבנים לקח יעקב אבינו? רבנן, רבי יהודה ורב נחמיה, שלוש דעות. רבי יהודה אמר 12 אבנים נטל. אני מדגיש, ישנם עוד דעות, אבל אני רק נוקט עכשיו מה שכתוב במדרש. רבי יהודה אמר 12 אבנים נטל. הוא לקח 12 אבנים, בפרקי דרבי אלעזר כתוב, שהוא לקח את האבנים של המזבח של אברהם אבינו, מה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו, מזה הוא לקח את האבנים, וכבר רבותינו דנים איך היה מותר לו להשתמש עם האבנים האלה, כי האבנים האלה שימשו למזבח, איך היה מותר לו להשתמש עם האבנים האלה, כך שואלים כבר המפרשים שם על הפרקי דרבי אלעזר. רבי יהודה אמר 12 אבנים נטל, כך אמר, הקדוש ברוך הוא גזר שהוא מעמיד 12 אבנים, מאיפה הוא ידע שהקדוש ברוך הוא גזר? שהוא מעמיד 12 אבנים, מאיפה היה המידע הזה? התשובה לכך, המדרש אומר כבר בראשית רבה, אומר המדרש פרשה חב דלת, אמר רבי יעקב דכפר חנין, ראוי היה אדם הראשון שיצאו ממנו 12 ילדים. כבר אצל אדם הראשון נאמר שיהיו לו 12 ילדים. איפה זה כתוב? זה ספר תולדות אדם. זה בגימטריה 12. זאת אומרת, לאדם הראשון יהיה לו 12 ילדים, זה ספר תולדות אדם. היות וקין רצח את הבל, אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא נותן לו 12 ילדים, היות ואחד רצח שם את השני, לא נותן לו ילדים. מכאן ואילך, אברהם לא קיבל 12 ילדים, יצחק אבינו היה אמור להיוולד, לא דיל מה 12 ילדים, אבל בא עשיו ועקר את בית המטרין של אמא שלו, עקר לה את הרחם, היא כבר לא הייתה מסוגלת ללדת, ותאמר, אם כן, למה זה אנוכי, איך אני יכולה ללדת 12 ילדים, גם היא הייתה צריכה ללדת. אילו הייתה רחל אמנו האישה היחידה של יעקב אבינו, היא הייתה יולדת 12 ילדים, זה מה שהיא אמרה. הווה לי בנים ועם עין מתה אנוכי, הווה, ראשי תיבות, כמה זה בגימטריה, הווה, 12. אז היא ידעה שאם היא תהיה נשואה לבד, יהיה לה 12 ילדים. השאלה, מאיפה היה ידוע שאמור להיות 12 ילדים? אז כולם מביאים, זה ספר תולדות אדם, מזה זה היה ידוע. בחזל, במדרש רבה, בתנחומה, בפרשת וישב, אומרים חזל, כל מעשיו של הקדוש ברוך הוא כנגד 12 שבטים. זה שהקדוש ברוך הוא בנה את העולם, הוא בנה את העולם בתבנית של 12 שבטים. איפה זה מופיע? אומר המדרש, 12 מזלות, 12 חודשים, 12 שעות ביום, 12 שעות בלילה. זה שהקדוש ברוך הוא חילק את העולם סביב מספר של 12, זה כדי לומר לנו שאמורים להיות 12 שבטים. אותו דבר מופיע במדרש רבה, שמות רבה, פרשת הדבב, אתה מוצא שיש י"ב מזלות ברקיע, כשם שאין השמיים יכולים לעמוד חוץ מי"ב מזלות, כך אין העולם יכול לעמוד חוץ מי"ב שבטים. למי ששם לב, בשעה שהקדוש ברוך הוא ברך את אברהם אבינו, הוא אמר לו, ולישמעאל שמעתיך, הנה ברכתי אותו, 12 נשיאים יוליד. זאת אומרת, גם אצל ישמעאל ישנם 12. אצל עשיו ישנם 12 אלופים, גם שם יש 12. בפסוק שמופיע בסוף פרשת העקדה, ויוגד לאברהם למור, הנה ילדה גם היא. כתוב, ילדה מלכה גם היא, בנים לנחור אחיך.
אומרת התורה, אומר שם רשי במקום, ויוגב לאברהם למור, הנה ילדה מלכה גם היא, בנים לנחור אחיך, אומר רשי, גם היא השוותה את עצמה לאברהם. אמרה מלכה, לאברהם אבינו יש 12 ילדים, 8 בני גבירה ו4 בני שפחות, גם לי אותו דבר. 8 בני גבירה ו4 בני פילגש. פירוש הדבר שכולם ידעו שאמורים להיוולד 12 שבטים, וכל אחד חיפש שזה יהיה אצלו. ישמעאל חשב שזה יהיה אצלו, אצל עשיו זה אלופים, זה חשב, מלכה חשבה שזה יהיה אצלה, כל הסתובב. כתוב בחז"ל שהיה ידוע ששמואל עתיד להיוולד בעולם, יצא בת קול ואמרה, ייוולד אחד שמואל שיפציץ את העולם. כתוב שכל מי שנולד באותו תקופה קרא לבן שלו שמואל, כך כתוב במדרש, כולם ידעו שיהיה אחד שמואל שיפציץ את העולם, וכולם קראו לילדים שלהם שמואל, כך אומר המדרש. כך היה ידוע שיש 12 שבטים, אז ישמעאל בירך אותו ב-12, ועשיו זה 12 אלופים, ומלכה לקחה 8 בני גבירה ואב בני פילגש, הכל מסובב מסביב ל-12. אומר יעקב אבינו, אני יודע שעתידים להיות 12 שבטים, לקח 12 אבנים ואמר, אם הם יתחברו כולם ביחד, אני יודע ש-12 השבטים יוצאים ממני. שיטה שמביא רב יהודה. רב נחמיה אמר, נטל ג' אבנים, הוא לקח 3 אבנים. אמר, אברהם ייחד הקדוש ברוך הוא שמו עליו. אברהם אבינו זכה שהקדוש ברוך הוא ייחד את השם שלו עליו. יצחק, אבא שלי, ייחד הקדוש ברוך הוא שמו עליו. האם הקדוש ברוך הוא ייחד שמו עליי? אמר, אני אקח 3 אבנים, אם הן מתחברות, אני אדע שהקדוש ברוך הוא מייחד שמו עליי. למה הוא השתמש באבנים? כי אבן זה ראשי תיבות של אבא, בן, נכד. זה אבן. אבן ראשי תיבות של אבא, בן, נכד. ולכן הוא אמר, הוא לקח אבנים כדי לדעת אם גם הוא בתור בן של יצחק אבינו, או נכד של אברהם אבינו, גם עליו תשרה שכינה. אז הוא לקח אבן, שאבן ראשי תיבות, אבא בן נכד. טוב. השיטה האחרונה, רבנן אמרי, מיעוט אבנים שניים, ויקח מאבני המקום. מאבני לא כתוב כמה, לא כתוב אבן, כתוב מאבני המקום. הוא לקח שניים. ואת השניים האלה שהוא לקח, הוא אמר, אברהם יצא ממנו פסולת, ישמעאל, וכל בני כתורה. יצחק יצא ממנו פסולת, עשיו. אם אני רואה ששני האבנים האלה מתחברים, אני יודע שאין יוצא ממני פסולת. אם אני יודע ששני האבנים האלה יתחברו אחד לשני, אני יודע שממני לא ייצאו פסולת. עד כאן הדברים שכותב המדרש. זה שיטה אחרונה, שיטה שנקראת שיטת רבנן. אם אלה הדברים, אני רק רוצה ללכת על השאלה הזאת ולעמוד עליה ברשותכם חצי דקה. בספר שם משמואל, בשני שנים, שנת תרע"ב ושנת תרע"ד, מביא השם משמואל שאלה מאוד יפה. מה השאלה שהוא שואל? הוא שאל את אבא שלו, איך על ידי זה שהאבנים מתחברות, איך אתה יודע שלא יהיה ממנו פסולת? מה נותן לך את החיבור? אני מבין שאם יש 12 אבנים ומתחברות, אז אני יודע שיהיה לי 12 שבטים. אני לוקח אבן, 3 אבנים ואני מחבר אותם, אני יודע שזה מסביר אבא בן נכד. אבל מה אתה לוקח 2 אבנים ואני אומר, אם הן מתחברות, אני יודע שהן פסולת. מה, איך אתה לומד מזה שאין מזה פסולת? כך שאל השם ישמואל את אבא שלו, בעל אבני נזר. אמר לו אבא שלו תשובה יפהפייה, ישנה גמרא במסכת סנהדרין בדף פי ח' עמוד ב', הגמרא דנה שם לגבי סוגיה של זקן ממרא. אחד זקן ממרא הלך ומוסיף מצוות על התורה, כל מיני דברים, והגמרא דנה אם הוא הוסיף על זה, האם הוא נקרא זקן ממרא, לא דיקן זקן ממרא. בין הדברים שהגמרא דנה שם, אם הוא עמך ואמר שצריך להוסיף, על 4 המינים מוסיפים עוד מין אחד. 4 המינים, הכוונה שלוקחים בחג הסוכות, יש חלולב ואתרוג והדסים וערבות, מגיע הזקן ממרא, אומרים צריך לשים גם נענה. נענה. צריכים להוסיף נענה. למה נענה? כדי שתדע נענה את הלולב. רק דוגמה. נענה את הלולב. יופי, להוסיף נענה, מין חמישי. האם בא אחד כזה ואומר להוסיף נענה, או לא משנה, או אקליפטוס, מה שאתה רוצה, האם הוא נקרא זקן ממרא, אוסיף על זה. אומרת שם הגמרא, אם לולב צריך אגד, אם לולב צריך לחבר אותו, את הלולב, את ההדסים ואת הערבות, אתה לא יכול להפסיד, אתה לא יכול לחבר דבר חמישי. אבל אם אתה לא צריך אגד, מה אכפת לך מה שאתה מוסיף? אומר רשי, כיוון דלא נקשר, אינו חיבור עם השאר, וראוי למצווה היה מצווה, והעודף כמי שאינו
פירוש הדבר, שלושת המינים האלה, שזה הלולה, והדסים והרבות, זה המינים העיקריים. מה אכפת לך מה שאתה שם עוד תוספות? מה זה אכפת לך? העיקר שאתה לוקח את שלושת המינים האלה, מה אכפת לך תוספת שאתה שם? ולכן הוא אומר, כל השאלה אם אתה יכול לחבר מין מוסף, אם אתה צריך לאגד את שלושת המינים האלה, או לא צריך לאגד אותם. אם אתה צריך לאגד אותם, אתה לא יכול להוסיף שום דבר. אם אתה לא צריך לאגד אותם, אתה יכול להוסיף. כך אומרת הגמרא. אמר לו אבא שלו, אבני נזר, ממילא תבין למה הקדוש ברוך הוא לא נתן לאברהם אבינו עוד 11 שבטים. למה? כי יש לו את ישמעאל. ואם צריך אגד בשבטים, למה צריך אגד בשבטים? כי כתוב, ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם, יחד שבטי ישראל, השבטים חייבים להיות ביחד. אם הם צריכים להיות ביחד, יש לך שם בבית את ישמעאל. אם יש בבית את ישמעאל, אי אפשר לחבר אותם ביחד. זה בלתי אפשרי לחיבור. לכן הקדוש ברוך הוא לא נתן 11 שבטים אצל איסוב. למה? כי אם אתה צריך להתחבר עם איסוב, פירוש דבר, גם איתו אתה צריך להתחבר. אם אתה צריך לחבר אותו, וצריך רגע, כתוב יחד שבטי ישראל, אם אתה צריך לחבר אותו, אתה לא יכול להכניס את עשיו. אמר יעקב אבינו, אני לוקח שני אבנים ואני בודק אותם. אם האבנים יתחברו אחד בשני, זאת אומרת שאצלי יהיה עגל, אפשר לחבר אותם. אם אפשר לחבר אותם, אז פירוש הדבר שממני לא יצא פסולת. עד כאן הדברים שאומר השם ישמואל בשם אבני נזר. שמה? אז עד הרבה, יחד שבטי ישראל, רק אצל ישראל היה יחד, כי אצל אברהם היה פסולת. שמה? הוא לא מביא שאלה מהפסוק, הוא רק אומר מציאות כזאת. מה הייתה הבדיקה? הבדיקה הייתה עם אבנים מתאחדות. למה אנחנו קמים עם אבנים מתאחדות או לא? כי כל המציאות של שבטים הם צריכים להיות ביחד. זה המציאות של שבטים, כתוב יחד שבטי ישראל. היות ואצל, אם צריכים להיות ביחד, אם יש לך פסולת, אתה לא יכול להתחבר איתם, כי צריך אגד. אם אתה צריך אגד, אתה לא יכול לחבר אותם. זה מה שהוא אומר. טוב, רבותיי, אני רק רוצה להוסיף עוד נדבך אחד. אומר המבית בספרו בית אלוקים, שפרשת ויצא, מהתחלה ועד הסוף, אין בה לא פתוחה ולא סתומה. קוראים אותה מהתחלה ועד הסוף, ברצף אחד, אין איפה לעצור שם. עוצרים, אבל אין פתוחה וסתומה בכל הפרשה הזאת. למה? אומר המבית בספרו, היות בפרשה הזאת נולדו השבטים, לומר לך שהם מאוחדים מהתחלה ועד הסוף. כל הפרשה הזאת מדברת עליהם, ולכן הם מאוחדים, כך כותב המבית בספרו בית אלוקים, כמדומני בפרק ממזיים, פרק ארוך מאוד, ושם הוא מדבר שם שחסר שם את בנימין, בנימין נולד רק בפרשת שבוע הבא, פרשת וישלח, אז הוא מסביר למה בנימין בחוץ, דברים נפלאים, אולי פעם נדבר על המבית הזה, מבית מאוד מעניין. טוב, נעצור עוד לתחנה אחת קטנה ברשותכם, יעקב אבינו מגיע להר המוריה, והקדוש ברוך הוא קיבל לו את השמש, וישן במקום ההוא. מה הוא חולם? והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. השאלה הראשונה שכל אחד שואל את עצמו, מלאכים לא צריכים סולמות, אנחנו צריכים סולם. למלאך יש כנפיים, כנפיים הוא לא צריך סולם, הוא אף למעלה, אף למטה. מה פירוש דבר מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו? באים רבותינו ואומרים, תדע לך, לא רק שהוא ראה את מראות הסולם, מלאכי אלוקים עולים ויורדים, הוא ראה את הר סיני, הראה לו את קבלת התורה, הראה לו את בית מקדש בבניינו, והראה לו שהמלאכי אלוקים עולים, זה כהנים, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך אלוקים צבקות הוא, מלאכי אלוקים עולים, זה הכהנים שעולים בכבש, וכך הראה לו מראות על גבי מראות, מה שראה שם. בין המראות שהוא ראה, כתוב בחז"ל, הראה לו את כיסא הכבוד. כך כתוב בחז"ל. הראה לו את כיסא הכבוד, ורבותינו דנים, מה הוא הראה לו בכיסא הכבוד בדיוק? והאורחיים הקדוש אומר שרק אחרי שהגיע יעקבינו הכיסא, אז הכיסא היה ניצב, זה מה שכתוב, הנה השם ניצב עליו, כי רק אחרי שצירפו את יעקבינו לכיסא, אז הכיסא עמד יציב, כי הוא היה הרגל הרביעי למרכבה, וכבר שואל שם המפרש על האורחיים הקדוש, שאתה יכול להגיד שהוא רגל רביעי במרכבה, הרי ידוע מה שכתוב בזוהר, שהרגל הרביעי במרכבה זה דוד המלך, אז איך אתה אומר עליו שהוא רגל רביעי במרכבה? אומר שם המפרש, הוא מצא בילקוס הראובני, שעד שדוד המלך נולד, יעקב אבינו היה רגל הרביעי במרכבה. אז מי היה הרגל הראשונה במרכבה? אדם הראשון, כך הוא מביא, אדם הראשון היה הראשון במרכבה. היה אדם, אברהם, יצחק ויעקב. כשנולד דוד המלך, הכניסו אותו לרגל הרביעי במרכבה, ומי יצא החוצה? אדם הראשון. אז זה לא פלא שהציעו את אדם הראשון, כי ידוע לכולם שההשלמה של אדם הראשון
זה דוד המלך, הוא נתן לו הרי 70 שנה, אז ממילא זה עדיין נחשב שהאדם הראשון לא סילקו אותו, אלא נתנו לדוד המלך, והוא החיבור שלו, רק העביר אותו מהעמוד הראשון, העביר אותו לעמוד הרביעי. אומר בעל הטורים במקום, סולם 130 בגימטריה זה כיסא הכבוד, הראה לו הקדוש ברוך הוא את כיסא הכבוד. עד כדי כך שרבי שמשון מאוסטרפולה לוקח את הפסוק, אכן יש השם במקום הזה, אומר רבי שמשון מאוסטרפולה, אמר יעקבינו, אני תמיד ידעתי שיש בכיסא הכבוד שלוש דמויות. מה הם הדמויות? אריה נשר קרוב, אכן יש השם. ואנוכי, זה שגם אני נמצא שם, יעקב אבינו, זה לא ידעתי. אנוכי זה ראשי תיבות של אריה נשר קרוב יעקב, זה היה לו חידוש גדול. פירוש הדבר שבין המראות שהוא ראה, הוא ראה גם את כיסא הכבוד. אני מביא את זה רק בגלל שאנחנו נצטרך את זה לקראת סיום השיעור, לכן בעזרת השם הבאתי את זה עכשיו. מיד לאחר שיעקב אינו גומר את חלום הסולם, נודר נדרים, אם יהיה אלוקים עמדי, הוא שמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, וקיצור שבתי בשלום, והאבן הזאת שמתי ימצבה וכו' וכו'. יעקב אינו נושא את רגליו והולך בקלי קלות, מגיע לחרן. מה הוא רואה בחרן? והנה באר בשדה, ושם שלושה עדרי צאן רופצים עליה, כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים והאבן גדולה על פי הבאר. והיא כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן אחי אמו, ואת צאן לבן אחי אמו, ויגש יעקב ויגל את האבן מעל פי הבאר, ויש כצאן לבן אחי אמו. יעקב אינו מגלגל את האבן, וחזל אומרים שהיה כזה גיבור, שסילק את האבן כמו שאדם שמעביר קק מעל הבקבוק, עשה את זה בקלי קלות, והאשכנזים יש להם פיוט שאומרים אותו בתפילת הגשם בשמחת תורה, ושם אומרים ייחד לב וגל אבן מפי באר מים. הוא ממש בייחוד לב, הוא גלגל את זה בקלי קלות, דבר שצריכים לעשות כמה עשרות רואים, עשה את זה יעקב ברגע אחד כשרחל הגיע. כפי שאמרנו, מצאנו פעם נוספת, בסוף הפרשה יעקב אוסף אבן ומעמיד אותה, והאבן הזאת עורקים אותה מצבה, ואומר לילדים שלו לאסוף עוד אבנים, הוא קורא למקום הזה גלעד. עד כאן פרשת האבנים של פרשת השבוע הזו. אנחנו רוצים ברשותכם לחזור אחורנית לפרשת שבוע שעבר, ולהיכנס לביאור נפלא, ומזה נגיע לכל פרשת האבנים של פרשת השבוע הזה, רק צריכים לרענן קצת את הזיכרון, אז ברשותכם אני אעשה סקירה של 5 דקות מה שאמרנו בשבוע שעבר, לאלה שלא היו פה, לאלה שהיו פה וישנו, או לאלה שהיו ושכחו. כל מי שירצה, אנחנו נחזור על זה, נעשה מה שנקרא רענון קצר, עם כמה וכמה תוספות שמה שלא הספקנו בשבוע שעבר. למי שזוכר, הארי הקדוש בפרשת, בהפטרת הנביא עובדיה, בספר עובדיה, על הפסוק, העבד הכי חכמים מאדום, שואל הארי הקדוש שאלה פשוטה, כתוב בתרגום יונוסי מנוזי אל פרשס ויחי, שיעקב אבינו כשהתגלגל ראשו של עשיו הוא נכנס בחיקו של יצחק אבינו, ושואל הארי הקדוש מה יש לראש של עשיו בחיקו של יצחק אבינו, הבא יותר טוב שיהיה ברגליים של יעקב כמו שכתוב, לא בחיקו של יצחק. שאלה מספר 1. שאלה מספר 2 הוא שואל, איך יכול להיות שעשיו בא ושואל את אבא שלו שתי שאלות, אחת מהן בכלל לא לעניין, השנייה אולי יש לה איזה מהות, ומאז אבא שלו, מה שנקרא, הוא צד אותו, ויהב יצחק את עשיו כי צייד בפיו, כי הוא שאל אותו שתי שאלות. מה הוא שאל אותו? איך מאסרים את התבן, איך מאסרים את המלח, ואומר ויהב את יצחק כי צייד בפיו, שאל אותו שאלה. כמובן שכל אחד מבין שעם שאלה אחת שפעם ראשונה הוא שאל אותו במשך 63 שנה, עד שהוא בירך אותו, שאל אותו שתי שאלות, אז מה אתה רוצה להגיד? זהו, שאל אותו שתי שאלות, אז מה קרה? מזה הוא אהב אותו? ודאי שיש כאן דברים עמוקים מאוד. אומר לנו, אם אתם רוצים, אז על הדרך אני אתן לכם כבר מתנה יפה, לפחות על חלק אחד. רבותיי, בשלמה על תבן, אתה עוד יכול להבין. למה תבן אתה יכול להבין? כי המשנה אומרת שמפרישים מעשרות מדבר, שגידולו מן הקרקע, גידולי קרקע. אתה יכול להגיד, תבן עוד גודל מהאדמה, אתה לא צריך, זה מאכל בהמה, בסדר גמור, אבל זה גודל מהאדמה, אתה יכול להבין, זה שומר לפרי, שומר אותו. אז כמו שקליפה, אתה מפריש מן המעשרות, אם אתה מפריש תפוח, אתה לא מפריש, אתה אוכל גם את הקליפה. נכון, כאן אתה לא אוכל את הקליפה, אבל אולי יש את זה, זה שומר לפרי. יש כאלה שמפרשים את זה. מה הוא רוצה מהמלח? איך מפרישים את המלח? ראיתי מרגלית יפהפייה בספרו של שר התורה רבי חיים קניאסקי פרשס ואירו, הוא כותב את זה בסוגריים. לא יודע למה, אני הייתי שם את זה כותרת ראשית, הוא משום מה שם את זה בסוגריים. הוא מביא שלדעתו השאלה של עשיו הייתה לגבי מלח ספציפי. מלח ספציפי, על איזה מלח? תשמעו איזה רעיון כביר.
כולנו זוכים פרשת וירא, הקדוש ברוך הוא הפך את סדום. כשהוא הפך את סדום, הזהיר המלאך את לוט ואת בנותיו, שלא יסתכלו אחורה. אם תסתכלו אחורה, מה הוא אמר להם? אתם תמותו בדיוק כמו שהם. זאת אומרת למה? כתוב בחז"ל שמי שבעצם ראוי להרוג אותו בדיוק כמו שהם, אז הם אלה, אם הוא מסתובב אחורה, אז הוא מת איתם ביחד. טוב, אומרת התורה, אשתו של לוט הסתובבה אחורה, והפכה להיות נציב מלח. למה מלח? למה לא קולסטרול? מה פתאום מלח? מה התשובה? אומרים חז"ל, היא הזיקה את כל תושבי סדום על ידי מלח, במלח חטאה, במלח לנשא. דווקא אצל השכנים אמרו, הלו, עידית, למה צריכה מלח? קראו לאשתו של לוט עידית, שאלו, עידית, למה צריכה מלח? אז הוא אומר, הגיעו אורחים, וככה הסגירה לכולם שבאים אורחים, כולם צרו על הבית, ובאו אורחים, בראבו. כך כתוב בחז"ל. מה עשה את הקדוש ברוך הוא? הסתכלה אחורה, הפכה להיות נציב מלח. כתוב בפרקי דרבי אליעזר, שהנציב מלח הזה עומד, ובכל יום באים שברים, שברים, שורים, שברים, שין וו ריש יוד מם, שברים באים ומלקקים את המלח, מלקקים את המלח, כך כתוב, והמלח הזה נמס במהלך היום, באים מלא שברים ומלקקים את זה, עד שזה מגיע עד למטה, יורד לרצפה, ובלילה המלח צומח, כך כתוב, ובלילה המלח צומח עד שבאים מחר ושוב פעם מלקקים אותו, כך מופיע בחז"ל. אומר רבי חיים קניבסקי, כתוב כאן שזה המלח הזה צומח, כך כתוב, המלח צומח. אומר, בא עשיו ושאל את אבא שלו, שאלה, אבא, נכון, מלח מגיע מים המלח, מלח מגיע מהים באתלית, הבנתי. אבל יש מלח אחד שצומח, איזה מלח צומח? המלח של לוט, שם זה צומח. תגיד, מהמלח הזה צריך להפריש מעשרות. אמר אבא שלו, וואו, זה נקרא מחמיר. זאת אומרת, הוא מצא איזה, מצא איזה פרויקט, מצא איזה מלח אחד שצומח במפורת יוסף. איזה מחמיר בפרשת התמיכה של המלח. רעיון יפהפה. אמרתי זה באיזה מקום השבוע, אז מישהו אומר לי שהיה כתוב בעיתון המבשר, אני לא יודע להגיד לכם אם זה נכון או לא, רק מישהו אמר לי, נראה אדם אמין, הוא אומר שבאו לשאול את רב חיים קניבסקי, יש ליד ים המלח, יש מקום שאומרים שזה אשת לוד, אני לא יודע מה זה, יש שם, יש דבר כזה? נציב מלח בגודל שני מטר. היא הייתה גבוהה כנראה, שתי מטר, אומרים זה אשת לוד, עולה כסף להיכנס שם? לא, זה מכינה. טוב, בקיצור, אז אשת לוט עולה, נכנסים לראות את אשת לוט. כתוב בגמרא שמי שרואה את אשת לוט, נציב מלח, מברך ברכה, נכון? כך אומרת הגמרא בפרק הרויה. הרואה את אשת לוט, נציב מלח, מברך ברכה. מה הוא מברך? אני לא זוכר. אני חושב שהוא מברך דיין האמת, אני חושב. כך אני חושב. כן, קדוש ברוך הוא דן אותה, דין אמת. אני חושב שזה דיין האמת. אז מישהו שאל את רב חיים קניבסקי, אם מישהו רואה את הנציב מלח הזה בשתי מטר, הוא מברך דיין האמת. שאל אותו אם אפשר לברך על זה. יש אנשים מאוד אוהבים מצוות. מחפשים על מה לברך, חפשים משנה הבריות, רצים כל הזמן לחפש מישהו משונה, לברך עליו. בקיצור, אחד רצה לים המלח לראות איפה זה הנציב מלח, רוצה לברך ברכה. שאל את רב חיים, אפשר לסמוך על זה, שאומרים שזה אשת לוט. אמר לו רב חיים, אם באים שברים ומלקקים, זה אשת לוט, אם לא מלקקים, זה לא אשת לוט. כתוב בחז"ל. פשוט מאוד, חכה שם כל היום, תראה אם שברים באים, אם באים, תדע שזה אשת לוט, אם לא, אז אומר, זה הפשט וזה צומח, אני צומח, אז זה שאל איסור, לא. עד כאן מרגלית, מה שנקרא מרגלית יפהפייה, עכשיו אני רוצה על המרגלית הזאת להוסיף עוד איזה פנינה יפהפייה. יש בספר שנקרא באור החיים, לא יודע מי המחבר שלו, הוא מביא הגאה של ספר שנקראת הגאות מהורנש, גם זה אני לא יודע מי זה, לא ספר באור החיים ולא מאור הנש, לא יודע. כתוב ברמה מפנו, וזה ראיתי כן, הרמה מפנו כותב, בין שאר הדברים שהוא כותב את הגלגולים של עשיו, הוא מגיע לאחד הגלגולים של עשיו, הוא כותב כך, הוא כותב שעשיו הגלגול שלו היה בתוך חמורו של רבי פנחס בן יאיר, התגלגל בחמורו של פנחס בן יאיר. טוב, הרמה מפנו לא תמיד מסביר למה, אבל בא הספר באור החיים ומביא הגאות מהורנש, למה הוא התגלגל בתוך החמור של רבי פנחס בן יאיר? אומר הספר הזה רעיון יפהפה, אומר, אתה יודע למה? בגלל שעשיו היה כל הזמן שואל את אבא שלו, אבא איך מאסרים את התבן? אבא איך מאסרים את המלח? אומר, בוא תראה מה היה עם החמור של רבי פנחס בן יאיר. גמרא בחולין, מדרש רבה, אומרים חז"ל, החמור של רבי פנחס בן יאיר גנבו אותו, גנבו את החמור, הגנבים האלה הכניסו אותו לתוך מערה, שלושה ימים החמור הזה לא אכל כלום, לא אכל כלום.
אמר ראש הגנבים לחברים שלו, חבר'ה, תפסו את החמור, תעיפו אותו מפה, למה יש לו אנורקסיה. אם אנחנו לא נזרוק אותו מפה, צריך להזין אותו עם זונדה. קחו אותו מפה, שילך הביתה, נביא חמור אחר, לא בעיה, לא חסר חמורים לגנוב. שחררו את החמור, והחמור חזר הביתה, לאיפה? לבית של רבי פנחס בן יאיר. הגיע לבית של רבי פנחס בן יאיר, התחיל לנאור, איה, איה, חמר, אמר רבי פנחס, או, החמור הגיע. אמר לתלמידים שלו, לכו תשימו לפניו לאכול. הורידו לו אוכל של חמורים, שמו לו שם, אני יודע מה, קרשינין, עושה הורים, שמו לפניו, שמו לחמור, החמור לא אוכל. חזרו בחזרה על רבנו, אמרו, רבנו, החמור לא אוכל. אמר להם, הפרשתם מעשרות מהאוכל? אמר, מעשרות? אתה לימדת אותנו, אוכל שנותנים לבהמה, לא מפרישים מעשרות? אמר להם, נכון, אבל מה אני יכול לעשות? החמור שלי מחמיר על עצמו. ככה אמר. נו, אומר הספר הגאות מאורנש. אומר הגאות מאורנש, אתה יודע למה עשיו התגלגל בתוך החמור הזה? כי הוא בא לשאול את אבא שלו כל הזמן איך מעשרים, איך מעשרים את הטבל, איך מעשרים את המלח, אומר אין בעיה, ניתן לך סיום אצל אחד שלא אוכל שום דבר שהוא לא מוסר. ניתן לך אחד, לכן הכניס אותו דווקא בחמור הזה, אומר שיעשה שם את הפיניש הזה, שם יגמר אצל המעשרות. טוב, עד כאן ההגאות מאורנש, דבר יפה, ספר באור החיים. רבותיי, בוא נחזור בחזרה לדברי הארי הקדוש, שעת נפלא ביותר. אומר לנו הארי הקדוש דה לך, ויהב יצחק את עשיו בציד בפיו, יצחק אבינו ראה ברוח הקודש, בדיוק כמו שראה יעקב אבינו את מנשה ואת אפרים, מי עתיד להיות יותר גדול, וראה משה רבינו ואיפן כה וכה וירא כי אין איש, את הכל הוא ראה, אין איזה בעיה. ראה יצחק אבינו מה עתיד לצאת מעשיו, מה יצא ממנו? הוא ראה שכל התורה שבעל פה עתידה לצאת ממנו, כמו שכתוב בהזוהר הקדוש בפתח אליהו, כתוב מלכות פה, תורה שבעל פה. מה זה תורה שבעל פה? כל התורה שבעל פה עתידה לצאת מאיפה? מרבי עקיבא, מרבי מאיר, משמעיה ואבטליון, מעובדיה גר אדומי, מאונקלוס הגר, כל התורה שבעל פה. והיות וכל התורה שבעל פה עתידים, לכן צייד בפיו, זה מה שהוא צד אותו. למה? כי הוא ראה שרבי עקיבא, אבי התורה שבעל פה, שהגמרא בסנהדרין אומרת, שכולו עליבא דרבי עקיבא, הכל עתיד לצאת מאיתו, לכן הוא אהב אותו. אז כמו שאברהם אבינו שמר על לוט, למה? כי עתיד לצאת ממנו דוד המלך, ככה שמר יצחק אבינו על איסוב, למה? כי התורה שבעל פה עתידה לצאת ממנו. עד כאן דברי הארי הקדוש. לכן הוא אומר, שאתה מסתכל בתוך הקבר של יצחק אבינו, אתה רואה אותו מחובק עם איסוב, למה? כיוון שהראש שלו נמצא שם. עד כאן הדברים שהבאנו בשבוע שעבר, למי שזוכר, אומר הארי הקדוש, מביא אותו אחידה בספרות דבש לפי, אומר שלכן הוא החזיק אותו בעקב. למה בעקב? כי בעקב היה נשמתו של רבי עקיבא, לכן החזיק אותו בעקב, לכן מעבירים את היוד מעשיו, עשיו לא נקרא בשם עשוי, אלא בשם עשיו, ואת היוד מעבירים ליעקב, מה חסר לך א', אומר הארי הקדוש, זה נקרא בפרשת ויחי, מידי אביר יעקב, אביר יעקב מוקחים את האלף מאביר, שמים אותו ליעקב, קיבלת את המילה עקיבא, ועכשיו נשאר לך רבי, יש לך רבי עקיבא, זאת אומרת, שרבי עקיבא ויעקב זה חד המחתה, זה אותו דבר, אלה הדברים שדיברנו בשבוע שעבר, והוספנו לזה עוד צנצן אחד מהרבי מקומרנה, שלכן הם התפללו יצחק ורבקה, זה עומד בזווית זו מתפלל, וזה בזווית זו מתפלל, למה? כיוון שרבי עקיבא כשהיית מניח אותו, היה מתחיל בזווית זו, מסיים בזווית אחרת. עד כאן דיברנו בשבוע שעבר, אמת ויציב, כאן נעצרנו, והבטחנו שנמשיך בעזרת השם השבוע, ואנחנו ממשיכים. רבותיי, אני רוצה להביא בפניכם דבר יפהפה שמופיע בספר שנקרא מאור עיניים של הרבי מצ'רנובל. הרבי מצ'רנובל בספרו מאור עיניים פרשת תולדות אומר דבר נפלא. אני חוזר שוב, יעקב אבינו מחזיק בעקבו של עשיו, כי בעקב נמצא רבי עקיבא, ואת שורש נשמתו של רבי עקיבא הוא רצה להוציא. אומר המאור עיניים דבר נפלא ביותר. ישנה גמרא במסכת נדרים, כולנו מכירים את הגמרא במסכת נדרים. אומרת הגמרא, רבי עקיבא התחתן עם רחל, רחל הייתה ביתו של כלבא סבוע. כלבא סבוע, אומרים חז"ל, היה אחד משלושה עשירי ירושלים, שכל מי שנכנס לבית שלו רעב כמו כלב, יצא שבע. לא קראו לו לתורה יעמוד כלבא סבוע, זה לא היה השם שלו, רק כינוי היה ככה, כינו אותו ככה. אומרים אחד, זה עמוד החסד, זה השם שלו, כלבא סבוע. לכולם הוא נתן לאכול חוץ מהבת והחתן שלו, הדיר אותם מנכסיו,
אמר לרחל, אם את מתחתנת עם הרועה הזה, אני לא נותן לך גרוש, לא נותן לך דירה, לא רק דירה לא נותן לך, גם אוכל לא נותן לך, שום דבר. רחל אמנו לא נבלה מהאיום, התחתנה עם רבי עקיבא, הדיר אותם מהנכסים. איפה הם גרו? אומרת הגמרא נדרים נון, הם גרו בתוך, בתוך מה? בתוך דיר. הם ישנו על תבן, כך אומרת הגמרא, ישנו על תבן, בסדר גמור. מספרת הגמרא, יום אחד דופקים להם בדלת. מי דופק בדלת? אליהו הנביא. רבותיי, מגיע לדיר, דיר, דופקים בדלת. עלה בדעתכם פעם לדפוק בדלת של רפת? שלום, פרה זהבה, שלום בוקר טוב. עלה בדעתך לדפוק בדלת של רפת? נו, אליהו הנביא דופק בדלת, פותח לו רבי עקיבא, אומר, בוא, ערב טוב, מה כבודו רוצה? צדקה בטח לא באים לאסוף ממי שגר ברפת. נכון? הוא הולך לסביון, יותר טוב. מה דופק בדלת? נכנס, מה אני יכול לעזור? שואל אותו רבי עקיבא. אומר לו, כבודו, נולדתי ילד, אין לי איפה לשים אותו. אין לי בבית מזרונים, אין לנו גמח של הריסות. אני צריך קצת קש לשים על הרצפה, לשים שמה את הילד. 2017, תשים ילד על קש ברצפה. אתם מושגים. אומר לו רבי עקיבא, בטח, בוודאי, תן לך כבר, אין שום בעיה. הולך, מביא שקית, מכניס בתוכו קש, נותן לו. עד כאן דברי הגמרא בקטע שלנו. הגמרא מספרת שהוא בא הביתה, אמר לרחל, אמר לה, ברוך השם, יש יותר עניים מאיתנו. את חשבת שאנחנו הכי עניים? יש יותר עניים, הנה תראי, אלה אין להם קש אפילו. אנחנו ברוך השם יושנים על פיליפוסטרופדי, ברוך השם. יש לנו קש ברוך השם, פיים ברוך השם. עד כאן דברי הגמרא. טוב, הגמרא מספרת שם, שהיה צריך להוציא כל הזמן מהראש שלה, היה צריך להוציא קש כל ערב, אבל הוא הבטיח לה, יבואו ימים, הוא ייתן לה מתנה. מה המתנה שהוא ייתן לה? ירושלים של זהב, בן פורת יוסף. טוב, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה, שאלה ששמעתי בשם רבי יעקב גלינסקי. שאל רבי יעקב גלינסקי, אליהו נביא נחשב מלאך שנותן. נותן. הוא לא מלאך שלוקח, מלאך המוות לוקח, גבריאל לוקח. אליהו הנביא הוא מלאך שנותן, הוא מבשר גאולה, הוא תמיד, איפה צריך לעזור, הוא בא. איפה אתה מוצא דבר כזה, מגיע אליהו הנביא, אליהו, אפשר לחשוב שיש לו, רבי עקיבא יש לו 18 מזרונים, לקח אחד. כולו קש, שוכב על קש, זה המזרון שלו. הלו, הלו, תביא, תביא את זה, בוא, אני רוצה לעשות לך התרמה. למה אתה לוקח לו את זה? חסר שם, הלך לקל בסבוע, קח מנו מזרון. מה אתה לוקח מרבי עקיבא את המזרון? כך שאל רבי יעקב גלינסקי, הוא ענה תשובה יפהפייה, אם זה הוא או מישהו אחר, התשובה יפהפייה. אומר, אמר הגאון רבי יעקב גלינסקי, הקדוש ברוך הוא רצה לתת, אליהו הנביא בא לתת לרבי עקיבא, הוא לא בא לקחת. מה הוא בא לתת לו? הוא בא לתת לו להיות גדול הדור, להיות אבי התורה שבעל פה. כמו שאומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אתה נותן התורה שבכתב והוא נותן התורה שבעל פה. משה רבינו שאל אותו, ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה ואתה נותן תורה על ידי? מה הוא אמר לו? שתוק, כך עלה במחשבה לפניי, פירוש הדבר, אתה תורה שבכתב ותורה שבעל פה. כדי לקבל תורה שבעל פה, אומרת המשנה באבות, מה היא אומרת? פת במלח תאכל ומים במסורה תשתה ועל הארץ תישן. אמר הקדוש ברוך הוא, על הארץ תישן אין לו, הוא יושן על מזרון. בוא ניקח לו את המזרון, אז הוא ישן על הארץ, ברגע שהוא ישן על הארץ אני אתן לו להיות רבי עקיבא. פירוש הדבר, הוא לא בא לקחת קש, הוא בא לתת לו להיות רבי עקיבא. אם הוא בא לתת לו את רבי עקיבא, אומר, קח לו את המזרון, ואז אני נותן לו להיות רבי עקיבא. אז לא שהוא נתן, עשה לו טריידין. תן את הקש ואתה נהיה גדול הדור, זה מה שהוא עשה. עד כאן דברי יעקב גלינסקי, תירוץ נפלא. בא הספר מאור עיניים, הוא אומר דבר נפלא, רבותיי, רוח הקודש נפלה בבית המדרש. יצחק אבינו אומר, הארי הקדוש, מה הוא אהב אותו? כי ציד בפי, מה הוא שאל אותו? איך מאסרים את התבן? ראה יצחק אבינו ברוח קודשו את רבי עקיבא, כי ציד בפיו זה רבי עקיבא. הוא ראה את רבי עקיבא שהוא נהיה גדול, הולך עכשיו ללמוד כמו שעושה לו רחל, ומגיע אליהו הנביא שהוא בחינת כהן, כמו שנאמר לאליהו הנביא, מה עושה כהן בבית הקברות, ואומר לרבי עקיבא, תן לי בבקשה את התבן שלך. זאת אומרת שכביכול בא אליהו הנביא ולקח ממנו את התבן בתוך מעשרות, תן לי את התבן שלך. זה מה שהוא בא לשאול אותו, עשיו, איך מאסרים את התבן? מה הוא שאל אותו איך מאסרים את התבן? הוא בתור רבי עקיבא יסר את התבן. איך הוא יסר את התבן? מהתבן שהיה לו בבית הוא נתן מתנה לאליהו הנביא, הוא בא לבדוק אותו במעשרות. אומר האדמו"ר המאור עיניים מצ'רנובל, כשהגיע עשיו ושאל איך מאסרים את התבן, הוא לא התפעל מזה מאסרים את התבן. סתם שאל שאלה.
אבל הוא ראה לעתיד לבוא, כשיבוא רבי עקיבא ויבוא אליו אליהו הנביא ויגיד לו, בבקשה, תן לי את התבן שלך, זה נקרא איך מאשרים את התבן. עד כאן דבריו הנפלאים של הספר מאור עיניים. רבותיי, אלה הדברים, אני רוצה ללכת איתכם הלאה. שימו לב, שלב שלב, רבותיי, תראו עד כמה הדברים נפלאים. ישנה גמרא במסכת חגיגה בדף י"ב. הגמרא בחגיגה אומרת, שאל רבי ישמעאל את רבי עקיבא כשהיו מהלכים בדרך. הלכו בדרך, לא דיברו נייס, לא דיברו חדשות, דיברו בלימוד. אמר לו כך, אתה ששימשת את נחום איש גמזו 22 שנה, שהיה דורש כל עתים שבתורה, מה הוא דרש על הפסוק בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? מה הוא דרש על הפסוק הזה? כך שאל רבי ישמעאל את רבי עקיבא, והגמרא שם במסכת חגיגה דף י"ב מתרצת. רבותיי, אותה שאלה, אותה ממש אותה שאלה, מופיע במדרש רבה בראשית רבה פרשה א' אות י"ד. שם הלשון קצת שונה, אני רוצה להביא את זה, תשימו לב, שלוש מקומות מצאתי במדרש רבה אותו לשון העתק כתבק, תשימו לב מה הולך כאן. רבי ישמעאל שאל את רבי עקיבא, אמר לו, בשביל ששימשת את נחום איש גמזו 22 שנה, שרבי נחום איש גמזו היה דורש אחין ורקין מעוטין, עתים וגמים ריבויים. איפה שכתוב אח ואיפה שכתוב רק, זה בא למעט. איפה שכתוב עת, איפה שכתוב גם, זה בא לרבות. הוא למד אצל נחום איש גמזו כמה זמן? 22 שנה. שאל אותו, מה נחום איש גמזו דרש בפסוק, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בגמרא בחגיגה לא מופיע. שאלת אותו, שימשת את גמזו 22 שנה, מה הוא דרש? רבותיי, אני מביא לכם עוד מקור אחד. בראשית רבה, פרשה כ"ב עוד ב'. הפסוק הולך, קניתי איש את השם. היא קנתה לו קין, קניתי איש את השם. שוב פעם, רבי ישמעאל שאל את רבי עקיבא, אמר לו, בשביל ששימשת את רבי נחום איש גמזו, כ"ב שנים, אחים ורקים מעוטין, אתים וגמים ריבויים. איפה שכתוב אח ורק זה בא למעט, איפה שכתוב את וגם בא לרבות. מה שכתוב כאן, קניתי איש את השם, מה זה בא לרבות? יופי, מסביר לו. בראשית רבה פרשה נון ג' ויהי אלוקים את הנער ויגדל. על מי זה נאמר? על ישמעאל. רבי ישמעאל שאל את רבי עקיבא, אמר לו, בשביל ששימשת את נחום איש גמזו 22 שנה, אחים ורקים מעוטין, אתים וגמים ריבויים. מה שכתוב כאן, ויהי אלוקים את הנער, מה זה בא ללמד? רבותיי, אתם מבינים מה הולך כאן? אתה בא לשאול רב, אתה בא לשאול רב. תגיד, אתה למדת אצל הרב אוזנר 17 שנה, תגיד, מה הוא אמר על הקורקבן הזה? בשביל מה אתה צריך להגיד לו שהוא למדת לו 17 שנה ומה הוא אמר על הקורקבן? אם הוא הסמיך אותך לדיינות, הסמיך אותך לרבנות, הוא אמר לו, אתה תבוא כל פעם לרב משה שואל קלנק, שואל אותו, אתה היית אצל רב אוזנר 22 שנה, תגיד, מה הוא אמר על ה... על התרנגולת הזאת. מה אתה צריך להגיד לו? אם הוא נמצא בבית תורה, עונה שם, הכל בסדר גמור. לא, כל פעם שהוא בא לשאול אותו, אתה שלמדת, שימשת את נחום איש גמזו 22 שנה, ולמדת אצלו אחים ורקים, ולמדת אצלו גם... מה הוא דרש? שמה אתה מקדים את ההקדמה הזאת? פעם אחת הבנתי, די גמרת. באת בפעם השנייה, מה צריך לעזור? אתה שימשת את 22 שנה, תגיד לי. הבנו את זה, כבר פעם אחת הבנו את זה, למה אתה צריך לחזור לו כל פעם על אותו דבר? בעיקר אם תגיד שזה באותו פעם היה. נכון שבאותו פעם, כל פעם שאל אותו, בשביל מה הפתיחה הזאת? טוב, רבותיי, הדבר הזה פלא גדול. למה הדבר הזה פלא גדול? ישנו ספר נפלא על התורה, קוראים לו מגדים חדשים. הספר הזה, מגדים חדשים, יש לו גם ביאור על מסכת חגיגה. יהודי תלמיד חכם עצום, יש לו גם ביאור על מסכת חגיגה. במסכת חגיגה הוא מדבר על זה מה שכתוב את, הוא שאל אותו, ששאל רבי ישמעאל את נחום איש גמזו, שאל אותו. אותו דבר תמצאו בפרשת ויצא על הפסוק שכתוב וישבת עמו ימים אחדים, גם שם מביא את זה מגדים חדשים. בכלל הוא אומר, יש דבר פלא. אני לא יכול להגיד לכם, עשרות מקומות בש"ס ובמדרשים, חז"ל מתייחסים למספר 22. זה מספר שחוזר על עצמו המון פעמים, המון פעמים. איפה? מה התלמידים של רבי עקיבא, מה? 24 אלף, הורדת עליהם 2,000, זה בלי מע"מ. היה 24 אלף.
ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבותיי, יש גמרא יעקב אצל לבן. רבותיי, אולי אצל לבן 22, הוא היה שם רק 20. רבותיי, יש גמרא מסכת בבא בתרא. בנימין הצדיק היה גזבר צדקה. יום אחד בא אישה, תן לי מה לאכול. אמר, אין לי, נגמר בקופה. אמר, אני אמות עם שבעת הילדים שלי, אני אמות. אמר לה, אין בעיה, אני אתן לך משלי. לימים נהיה חולה, כמה זמן האריכו לו את החיים? 22 שנה. מי שזוכר, הבאנו פעם זוהר, מספר על ינוקה של רבי יוסי בפקיעין. אתם זוכרים את זה? הוא גהר על אבא שלו ושעק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כתוב בתורה, לא תיקח האם על הבנים, איך אתה לוקח את אבא שלי? ואז הוסיפו לו שנות חיים, כמה הוסיפו לו? 22 שנה. רבותיי, עוד גמרא, תפיל לכם גמרא יפה, כל גמרא יפה, אבל יש גמרא משעשעת, גמרא נמצאת מסכת אבוידזורי. מספר את הגמרא, הגמרא אומרת, שאתה הולך עם גנבים או עם אנשים חשודים, שואלים אותך לאיפה אתה הולך, אף פעם אל תגיד לאיפה אתה הולך. תמיד תרחיק את הדרך. תגיד, אתה נוסע לתל אביב, אל תגיד תל אביב, תגיד שאתה נוסע לחולון. הלאה, חולון. תגיד למה? אם אתה תגיע לחולון, בתל אביב תרד. אתה לא, הגנבים האלה, מה הם עושים? בזמנים ההם היו הולכים עם שיירות, אומרת הגמרא, והגנבים האלה לא רצו לשדוד אותך בתחילת הדרך. מה, הם צריכים לסחוב את המזוודות כל הדרך? שואלים אותך לאיפה אתה הולך, 5 דקות לפני שיורדים לך, שוד! אתה עושה ככה, ואז קושרים אותך לעץ, וזהו, מכאן יש להם דרך יותר קצרה. אז לכן, הם נותנים לך, אף פעם אל תגיד איפה אתה הולך. אתה צריך להגיע נהריה, תגיד, אתה הולך לשלומי. הלאה, תגיד, מעלות, תדחוף קדימה. טוב, תספר את הגמרא שפעם הלכו תלמידי רבי עקיבא, אומרת הגמרא, שאלו אותם הגנבים איפה אתם הולכים, אלה שם אמרו, אקו, צריכים להגיע לחזיר. קיצור, בסוף הם ירדו באמצע הדרך, אמרו, מי אתם? אמרו, אנחנו תלמידים של רבי עקיבא. אמרו, ברוך השם. אמרו, תלמידי רבי עקיבא, אשרי רבי עקיבא ואשרי תלמידיו שלא פגע בהם אדם רע מעולם. ספר את הגמרא, כך היה עם רב מנשה, הלך עם גנבים, והגנבים האלה, בדרך שאלו אותו, לאיפה אתה הולך? אמר, הוא הולך לנהריה, בעצם אז תלרת לעכו. בקיצור, הגיעו לעכו, משך אמברקס, אמר, זהו, הגעתי הביתה. למה? שיקרת אותנו! אמרת נהריה, הם חשבו בצומת קברי לקשור אותו. ולקח את החבילות בנהריה. הגיע לעכו, אומר, שלום, אני יורד. הוא אומר, שקרן אתה. אתה תלמיד, אמרו לו, אתה תלמיד של רבי יהודה הרמאי? אמר, מה? אתם קוראים לרבי יהודה הרמאי? אני גוזר עליכם חרם. כמה זמן הם היו בחרם? 22 שנה. 22 שנה, מה היה החרם? אומרת הגמרא, 22 שנה לא הלך להם בגניבה. לא הלך. ניסו לגנוב, לעלות למרזב, אז כנה התעוררה. באו לבנק, הגיע משטרה. 22 שנה לא הלך, עד שהם באו לרב, עם כבוד הרב, הביזנס לא הולך. לא הולך. תעשה טובה, תשחרר לנו את החרם. כמה זמן? 22 שנה לא הלך. טוב, עוד דוגמה. הגמרא מסכת סנהדרין אומרת שאסור לבן אדם להגיד, אם הוא יושב בדין, אסור לו להגיד מי מחייב ומי לא מחייב. הוא יצא בדין, יצאו 3, הוא לא יצא החוצה, אמר, שמע, אני רציתי לזכות אותך, אבל זה, מזקן הגדול, הוא היה נגדך, רוצה. אני דווקא הייתי התחלר, אני זרמתי, אבל הוא מזקן הגדול. למה? לא תלך, מגלך סוד, הוא חזל מעליך רחיל, הוא מגלה סוד. אומרת הגמרא, במסכת סנהדרין, אומרת הגמרא, היה תלמיד אחד שגילה את הסוד, 22 שנה אחרי שישבו בדין, הוא גילה את הסוד. ועל זה אומרת הגמרא, אף כרב עמי מבית מדרשה, זרק אותו מבית המדרש, שמר איזה 22 שנה בבטן. יש כבר מה שנקרא חוק ההתיישנות פלוס, התיישנות פלוס, התיישנות 3 פעמים, התיישנות ועוד פלוס מעם על זה. ועם כל זה, זרק אותו בבית המדרש. מה אמר? הולך רכיל מגלה סוד. מגלה סוד זה הולך רכיל, זרק אותו. שוב פעם 22 שנה. רבותיי, מה זה 22 שנה? מה מונח כאן? כידוע לכולם, שהגמרא אומרת במסכת ברכות דף נוני שלעולם יצפה אדם לחלום טוב עד 22 שנה. כך אומרת הגמרא, חלום טוב, אתה מחכה, חלמת חלום טוב. וואו, איזה חלום טוב. חלמתי שמה, אני נהיה מיליונר. כמה זמן תחלום על זה? אומרת הגמרא, 22 שנה יכול להיות שזה יתפס. למה? שהרי יעקב, יוסף הצדיק חלם שמה, שהוא יהיה מלך. כך הוא חלם, שהוא יהיה מלך. מתי זה היה כשהוא חלם? בכמה הוא היה? ב-17. יופי. מתי הוא נהיה מלך? משנה למלך, מכמה הוא היה? ב-30. אז כמה ב-30, ב-17, 30, כמה זמן עבר? 13. אחרי זה היה 7 שנות צובע, כמה הגעת? ל-20. ואחרי זה שני שנות רעב? 22.
פירוש הדבר שהוא חלם שכולם משתחווים לו, מתי זה היה, עברו כבר 22 שנה. אומרת הגמרא, לעולם יצפה אדם לחלום 22 שנה. הנה יש לך מיוסף הצדיק. פירוש הדבר שהמספר 22 חוזר על עצמו כל הזמן. מה שאני רוצה להוציא מכאן, לחזור לשאלת המעשה רוקח. שואל המעשה רוקח על התורה, היה אחד מן האחרונים לפני 300 שנה בערך, 300 פלוס. כותב שם המעשה רוקח, תמיע לי, הוא רוצה לדעת, למה רבי ישמעאל כל הזמן חוזר לרבי עקיבא? אתה רבי עקיבא ששימשת את נחום משגם זו 22 שנה, מה הוא דרש על עת? שמה הקדמה הזאת כל פעם? אומר המעשה רוקח, היות ויעקב אבינו תפס את רבי עקיבא בעקב. תפס אותו, זאת אומרת הוציא אותה החוצה, היה אותו בידיים רבי עקיבא, זה מה שהוא תפס אותו. אם ככה רבי עקיבא הוא בעצם המשכו של יעקב אבינו, זה ההמשך שלו. ולפי שיעקב אבינו לא כיבד את ההורים שלו 22 שנה, למה לא כיבד את ההורים שלו 22 שנה? לא היה איתם רק 22 שנה? כמה זמן הוא לא היה עם ההורים שלו? 36 שנה. הוא הלך בהתחלה 14 שנה בישיבת שם ועבר, אחרי זה עבר, הגיע לחרן, 7 שנים פעם אחת, ו7 שנים פעם שנייה, ואחרי זה 6 שנים בצונו, 20 שנה, ושנתיים היה בדרך. אז מה אתה אומר ש22 שנה לא שימש? לא שימש את אבא שלו? יש לך 36 שנה. אז מה אתה אומר על 14 שנה האלה? הוא היה בישיבה ותלמוד תורה כנגד כולם, אז אין בעיות. אם ככה שואל המעשה רוקח, אני לא מבין. אתה רוצה לדעת למה הוא מזכיר לו כל פעם 22 שנה? לפי שירבי עקיבא הוא המשכו של יעקב אבינו. והיות והוא לא שירת את אבא שלו 22 שנה, לכן רבי עקיבא מתקן אותו. איפה רבי עקיבא מתקן אותו? בזה שהוא שימש את נחום משגמדו 22 שנה. לכן הוא חוזר ומדגיש לו כל פעם, אתה ששימשת את נחום משגמדו 22 שנה, למה? לפי שרבי עקיבא המשכו של יעקב אבינו, והוא 22 שנה לא שימש את אבא שלו. הוא היה בבית מדרש, יש שם בבית מדרש לא נחשב. ולכן ירבה רבי עקיבא ושימש את נחום משגם זו 22 שנים. אלה הדברים הנפלאים של הספר מעשה רוקח. רבותיי, אלה הדברים, בואו נלך עוד שלב אחד להיום בעזרת השם, ויצאנו עם כמה אוצרות נפלאים. רבנו בחיי, בפרשת עקב, על הפסוק, את השם אלוקיך תירא אותו תעבוד, ובו תדבק ובשמו תשבע. כותב רבנו בחיי, דרשו חז"ל, את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. והמאמר הזה, רבי עקיבא אמרו, את המאמר הזה אמר רבי עקיבא, וראוי היה לו לאומרו. אומר רבנו בחיי, את המאמר הזה רבי עקיבא היה צריך להגיד. לפי שהוא מן הנכנסים לפרדס, נכנס בשלום ויצא בשלום. רק רבי עקיבא יכול לדרוש את זה. אומר רבינו אבחי, ועליו נאמר, מושכני אחריך נרוצה. ועל דרך הקבלה, אמר בזה החכם, הנירת השם היא חוכמה, ולכבוד החוכמה היא הנעלמת, שהחכמים שבארץ מבינים אותה דרש כן. ודבר גדול היה דורש, כל עתים שבתורה, כי יש בהם סודות נשגבים ורבים עצומים, מורים על נפלאות ממדעים. אומר רבינו אבחי, אין לך מושג איזה חוכמה מונחת בכל עת. כעניין שדרשו להקים את המשכן, ודורשים חז"ל לרבות משכן אחר שהוא קם עמו, איפה? בשמיים. והשם פקד את שרה, את שרה, לרבות את שאר ההכרות שנפקדו איתה, מלמד שכל ההכרות נפקדו עמה, וכן כה יוצא באלו כל עתים שבתורה, שיש בכל אחד מהם עניין מפואר, ומי חכם ויבן אלה, נבון וידיים. דברי רבנו בחיי פרשת עקב. רבותיי, מגלה לנו כאן רבנו בחיי, שרק אחד יכל לדרוש את הדרשה, את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. כולנו מכירים את הסוגיה הזאת. איפה הסוגיה הזאת נמצאת בש"ס? מראה במסכת פסחים, דף ח"ב. שמעון העמסוני, ויש אומרים נחמיה העמסוני, היה דורש כל עתים שבתורה. עד שהגיע את השם אלוקיך תירא, פירש. הוא דרש כל עתים, מה הוא פירש? הוא אמר, מה יש לי לדרוש, אומר רש"י. אין, אני לא יודע מה, להשוות את כבוד חכמים לכבוד המקום, הוא לא מוכן. פירש, אומר רש"י, פרש מהכל. אמר, אם אין לי דרשה על זה, אין הכל. אמרו לו חמידיו, רבי, אני לא מבין, מה כל הדרשות שדרשת? אמר, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, כך אקבל שכר על הפרישה. עד כאן. אומרת הגמרא, עד שבא רבי עקיבא, ודרש את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. מה זה עד שבא רבי עקיבא? מאיפה הוא הגיע? עד שבא רבי עקיבא, מה זה בא? אמר רבי עקיבא. הגמרא הייתה צריכה להגיד, רבי עקיבא, תלמידו של נחום איש גמזו, שלימד אותו 22
שנה, בא ואמר, הרבה שלי דרש ככה וככה. לא. כנראה שהרבה שלו נחום משגמזו גם לא דרש את זה. לא דרש את זה ולא פרש. הגיע רבי עקיבא והוא דרש. אומר לנו רבנו בחיי, אתה יודע מי יכול לדרוש את זה? רק אחד. מי האחד שיכול לדרוש את זה? רק רבי עקיבא. אתה יודע למה? כי הוא נכנס בשלום ויצא בשלום. רבותיי, מה קרה? בואו נראה גמרא במסכת חגיגה. אומרת הגמרא חגיגה דף תדבר. אומרת הגמרא, ארבעה נכנסו לפרדס. מי היה? בן עזאי, חתן של רבי עקיבא. אומרת הגמרא, הציץ ומת. ועליו הכתוב אומר, יקר בעיני השם המפת לחסידה. בן זומא, הציץ ונפגע. ועליו הכתוב אומר, דבש מצאת, אכול דייך, פן תשבענו והקטו. אחר, אלישע בן אבויה, קיצץ בנטיות. רבי עקיבא יצא בשלום. זה דברי הגמרא. הדרשה במדרש בשיר השירים, הגרסה בירושלמי נכנס בשלום ויצא בשלום. זה הגרסה. שואלת הגמרא, מה קרה? מה קרה לאלישע בן אבויה? זה שאחד מת, זה לא בעיה. נדבק בשכינה, הנשמה שלו נדבקה, מת, אפשר להבין. זה שהשתגע גם אפשר להבין. מה פירוש הדבר? קיצץ בנטיות, מה קרה? אומרת הגמרא, אתה יודע מה קרה? הוא ראה את המלאך שנקרא ממתתת ריש בבנון, נקרא לו בקצרה מתת, והמלאך הזה יושב וכותב זכויותיהם של ישראל. שעה אחת ביום, אומרת הגמרא, נתנו לו רשות לשבת ולכתוב זכויותיהם של ישראל. בדיוק אז הגיע אלישע בן אבויה, הוא רואה מישהו יושב, הוא אומר, מה? יושב? סימן שיש בשמיים? שתי רשויות. יש שתי רשויות? ירד וכפר. מה זה שתי רשויות? אחד מטיבה, אחד עושה את הרע, אחד את האור, אחד את החושך, כמו שמסבירים שם המפרשים. טוב, בסדר גמור. ירד מן הדרך. אומרת הגמרא ועל דה על המעשה הזה הוציאו את המלאך מתת ונתנו לו שיטין פולסא דנורא. היכו אותו ב-60 מכות. שואלת הגמרא, על מה היכו אותו ב-60 פולסא דנורא? על מה? הוא קיבל רשות לשבת, על מה אתה רוצה ממנו? מה אתה מאשים אותו? שואלת הגמרא. מה התשובה? אומרת הגמרא, באים אליך כאלה חכמים? מגיע אלישע בן אבויה? מגיע רבי עקיבא? מגיע בן עזאי? מגיע בן זומא? אתה ממשיך לשבת? אתה ממשיך לשבת? למה לא קמת בפניהם? נתנו למלאך מכות כי הוא לא קם לכבודם של חכמים. לוקחים את המלאך הבכיר שנקרא בשם מתת, שנקרא שר הפנים, זה חנוך שהפך להיות מאדם להיות מלאך, נותנים לו 60 מכות, למה הוא לא קם לכבודם של חכמים? רבי עקיבא חזר משם, הוא חזר ונתן דרשה. עד שבא רבי עקיבא, מאיפה הוא בא? מארבעה נכנסו לפרדס, הוא בא מישר משם. הוא אומר, אני ראיתי בעיניים שלי, נותנים 60 מלכות למלאך, הכי בכיר בשמיים. למה? כי הוא לא קם לכבודם של חכמים. אם ככה, אפשר לדרוש את השם אלוקיך תירה לרבות תלמידי חכמים. עד כאן דברי הבן יוידע בגמרא שם בגמרא. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה לומר דבר נפלא. רבותיי, שימו לב. רבי עקיבא היחידי שנכנס בשלום ויצא בשלום. למה? למה? מישהו יכול להסביר למה? בן עזאי לא יכל להיכנס בשלום לצאת בשלום. אחר לא יכל להיכנס בשלום. ובגמרא כתוב שעוד הזהיר אותם לפני שנכנסים. מה הזהיר אותם? שאתם רואים שם אבני שיש, אל תגידו מים מים. דובר שקרים לא יקון. מאיפה אתה יודע שירו שם אבני שיש? מאיפה אתה יודע שירו שם אבני שיש? ואם תראו את אבני שיש, אל תגידו את זה. מאיפה אתה יודע שירו את אבני שיש? רבותיי, לא מצאתי תשובה לזה. אני חושב, פשוט מאוד. אם אנחנו אומרים שיעקב בנו תפס את רבי עקיבא והוא נמצא אצלו, בתחילת הפרשה כשהוא רואה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, מה כתוב? מה ראה יעקב אבינו? ראה את כיסא הכבוד, וראה שדמותו חקוקה בכיסא. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא העלה אותו למרום, ויעקב אבינו ראה את כיסא הכבוד ואמר, אכן יש השם במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. אז הוא ראה שדמותו חקוקה שם. אז יעקב בנו היה כבר למעלה. אם הוא היה למעלה גם רבי עקיבא היה איתו. אם רבי עקיבא היה איתו אז הוא כבר היה שם. הוא יודע שיש שם אבני שיש. הוא אמר אל תגידו מים מים, תגידו אבני שיש, שלא תטעו. פירוש הדבר, הוא נכנס בשלום כי הוא כבר היה שם פעם אחת. אצלו זה ביקור חוזר. אם זה ביקור חוזר אצלו, לכן נכנס בשלום ויצא בשלום. אם אלה הדברים, נוכל להביא דבר נפלא שאומר הספר בירקה שמואל, מבעל הבירקס הזה, ואח אבא של בעל מחבר ספר קו היושר. מביא מדרש בפרשת שבוע שעבר. ותלך לדרוש את השם,
רבקה אמנו הלכה למה? הלכה לדרוש את השם. מה זה הלכה לדרוש את השם? שואל המדרש רבה. וכי בתי כנסיות ובתי מדרשות היו באותו מקום? מה זה בתך לדרוש את השם? הלכה לשאול את הנביא, מה זה את השם? ולא לא הלכה אלא למדרשו של עבר, אומר המדרש. אלא ללמדך, שכל מישהו מקבל פני זקן, כאילו מקבל פני שכינה. אחד שהולך לקבל פני זקן, עצה מזקן, כאילו מקבל עצה מהקדוש ברוך הוא. כך אומר המדרש. אומר הספר ברכת שמואל מבעל ברכת הזבח. אומר, אתה יודע מה הלכה לראות? הלכה לראות מה? לראות פני זקן, מי זה? שם ועבר, שם הלכה לשאול. אומרים חז"ל, ותלך לדרוש את השם, הלכה לשאול את שם ועבר. אז למה זה נקרא את השם? תגיד שהלכה לשאול את שם ועבר. מה התשובה? הלכה לשאול תלמידי חכמים, ותלמידי חכמים דורשים חז"ל, את השם אלוקיך תיראה, לרבות תלמידי חכמים. אומרים חז"ל, מכאן, שמי שהולך לשאול זקן, כאילו שואל את השכינה, מאיפה אתה מוצא שיש חיבור בין זקן לשכינה? כי רבי עקיבא דרש, את השם אלוקיך תיראה, לרבות תלמידי חכמים. אם ככה למדנו כאן יסוד נפלא, ותלך לדרוש את השם, את מה הלכה לדרוש? הלכה לדרוש את השם אלוקיך תיראה, לרבות תלמידי חכמים. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הגענו לסיום השיעור לפחות להיום. יעקב אבינו מגיע לחרן, מה הוא עושה? רואה אבן גדולה על פי הבאר. ויגל את האבן מעל פי הבאר, מגלגל את האבן, להגדיחה שכוחו גדול. רבותיי, באבות דרבי נתן מסופר סיפורו של רבי עקיבא. סיפורו של רבי עקיבא מופיע בכל מיני מקומות, בכל מיני וריאציות. רבי עקיבא עד 40 שנה היה בור ועם הארץ. בור ועם הארץ, כך כתוב בגמרא. בגיל 40 שהוא התחתן עם רחל, התנתה איתו תנאי, בתנאי שאתה הולך ללמוד. בסדר גמור, הוא לא ידע אפילו א' בן. אומר אבות דרבי נתן, הוא נכנס לבית ספר ללמוד עם כל הילדים, לא היה להם כסף למורה פרטי. למד עם כל הילדים, כיתה א', יושבים ילדים בני 5, עם רבי עקיבא בן 40, פער של בן פורת יוסף. יש ביניהם פער של 34 שנים. בהתחלה רבי עקיבא התבייש מאוד, רחל אמנו עשתה איזה טכניקה, לקחה חמור, סיבבה עם החמור עם הציצים, קיצור הראה לו, ראית אטרקציה שבוע אחרי שבוע הכל נגמר, הכל בסדר גמור. פיין, כך כתוב בחז"ל. אומרים חז"ל, יום אחד החליט רבי עקיבא להתייאש. לא הולך, לא הולך, די, לא הולך, לא קולט, עזוב, נגמר. יום אחד שהוא התייאש, אומרת הגמרא, אומרים חז"ל, הוא עבר ליד מקום ששם הוא ראה מים מטפטפים על אבן, והמים מטפטפים על אבן עושים חור באבן. אמרנו, יום, מה? איך יכול להיות דבר כזה? טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, עושים חור באבן? מה זה? אמרו לו, מה, אתה לא יודע? כתוב, אבנים שחקו מים. האבנים יש להם כוח, המים יש להם כוח לשחוק את האבנים. אמר רבי עקיבא, ומה מים? מים עדינים. עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה מחורים את האבן. אני, הוא אומר, עם מוח כזה, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, המוח ייפתח. חזר ללמוד, ראה סייעתא דשמיא. פירוש הדבר, מאיפה הוא קיבל את כל הסייעתא דשמיא? מאיפה? מהאבן, שראה אותה מחוררת על ידי המים, המים האלה חוררו אותה. אומר הספר שבילי פנחס, יעקב ורחל, זה רבי עקיבא ורחל. אומר הארי הקדוש, כמו שיעקב התחתן עם רחל אמנו, ורבי עקיבא התחתן עם רחל, הבת של כלב השבוע, כמו שיעקב התחתן עם לאה, התחתן רבי עקיבא עם אשת ונוסרו פה שר השעה. שהגיע יעקב אבינו ורואה את האבן על פי הבאר, הוא לא רואה רק את האבן על פי הבאר, הוא רואה את רחל אמנו, ורחל אמנו מזכירה לו את אשת רבי עקיבא שקוראים לה רחל, ומה תעשה רחל? תשלח את רבי עקיבא ללמוד תורה, והוא ילך ללמוד תורה, אז מה יצא לו? המוח שלו לא קולט. מה היא אמרה לו? מה היא אמרה לו? לך ללמוד, תהיה ביחד עם הילדים, תלמד, גם שם לא הולך לו. איפה נפתח לו הראש? כשהוא ראה מים מטפטפים על גבי האבן. הלך יעקב אבינו וגלגל את האבן מעל פי הבאר ואמר, על ידי הבאר שמים מטפטפים טיפה בעוד טיפה יכולים לסלק את האבן הגדולה שנמצאת על פי הבאר. זאת אומרת שיעקב אבינו עשה הכנה לרבי עקיבא הגדול, בשעה שיבוא ללמוד תורה ויראה ששום דבר לא ילך לו, איך ייפתח לו המוח? טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, ואז המוח ייפתח. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל ברשותכם ללכת לעוד נקודה אחת ובזה לסיים בסייעתא דשמיא. חז"ל במדרש רבה בפרשת השבוע, פרשה עין עוד ח',
וירא והנה באר בשדה זה בית כנסת. זה בית כנסת. והנה שם שלושה עד רצון, אלה שלושה קרועים שעולים לתורה בשני וחמישי. כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים שמשם היו שומעים את התורה. והאבן גדולה על פי הבאר זה יצר הרע. ונאספו שם כל העדרים זה הציבור. וגללו את האבן שמשם היו שומעים את התורה. והשיבו את האבן כיוון שהם יוצאים מבית המדרש, חוזר יצר הרע למקומו. עד כאן דברי המדרש. פירוש הדבר שהאבן הזאת זה סמל ליצר הרע. הציבור באים לשמוע שיעורי תורה, ובזה שהם שומעים שיעורי תורה, הם מסלקים את האבן מעל פי הבאר. אומרים חז"ל, גמרא במסכת סוכה דף נ"ב, אומרת הגמרא, ליצר הרע יש שבע שמות. מה שבע שמות? הוא נקרא הרע, הוא נקרא מכשול, בין השמות שהוא נקרא בשם אבן. זה מה שאומרים חז"ל. אומרת הגמרא סוכה נ"ב, תנא דרבי ישמעאל יפגע בך מנוול זה, מושכהו לבית המדרש עם אבן ונימוח, עם ברזל הוא מתפוצץ, עם אבן ונימוח דכתיב אוי כל צמא לכו למים, וכתיב אבנים שחקו המים, עם ברזל הוא מתפוצץ דכתיב הלא כל דברי כאש נאום השם וכפטיש יפוצץ סלע. פירוש הדבר, את האבן, את היצר רע שנקרא אבן, איך מכריעים אותו? על ידי התורה הקדושה שנקראת בשם מים. מים נקראת התורה הקדושה, אוי כל, כמו שכתוב, אוי כל צמא לכו למים. אם ככה אומר לנו המדרש, אבן גדולה על פי הבאר, יש אבן היצר רע יושב על הבאר, אתה יודע איך אתה מסלק אותו? על ידי מים. תגלגל את האבן, תבוא לבית המדרש, שלושה רועים יושבים על הבאר, זה בית המדרש, עולים לתורה, נכנסים לתורה הקדושה, אז מה קורה? כשנכנסים לתורה הקדושה, אתה מסלק את האבן, מושכהו לבית המדרש עם אבן ונימוח. רבותיי, זה היסוד שלימדו אותנו רבותינו. אומר רבי ישראל סלנטר, דע לך, שאם תיקח צינור שבע צול תתיז, לא יהיה שום חור, האבן תהיה נקייה, לא יצא שום חור, היצר רע יהיה מבריק. איך אתה רוצה שהיצר רע הזה יהיה? טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה. פירוש הדבר, עוד שיעור ועוד שיעור ועוד שיעור ועוד שיעור מחורר את האבן הזאת. אם ככה בסייעתא דשמיא, אדם לא יגיד, שמע, אני בא לשיעור רק ביום חמישי בלילה. לא. צריך לבוא לשיעור ביום רביעי וביום שלישי וביום שני, ואדם יכול לעשות לעצמו שיעור פרטי כל יום אחרי התפילה, סדר קבוע, שני הלכות, שתי משניות, אתה יכול לגמור שסים שלמים ככה, כל יום שני דברים, שתי הלכות, שתי משניות, עד שאתה מקפל את התפילין, אתה מסתכל משניות, קורא אותם, קביעות, זה האבן גדולה על פי הבאר, אבל לימד אותנו רבי עקיבא שהבנים שחקו מים. אומר הספר אפיקי מים, דבר נפלא ביותר, בוא ותראה. בוא ותראה, הוא אומר, שיעקב אבינו שנחשב עמוד התורה, תיתן אמת ליעקב, זה יעקב אבינו. הזוהר כותב על התוירו ועל הגבוידו ועל גמילות חסודים, תוירו זה יעקב אבינו, הבוידו זה יצחוק, גמילות חסודים זה אברום אבינו, תוירו זה יעקב אבינו. יעקב אבינו מתחיל את העבודה שלו באבנים. אבנים, מה הוא נקרא? משם רואה אבן ישראל, זה המידה שלו. אבנים, על ידי תורה מסלקים את האבן. משה רבנו יורד מהר סיני, מה הוא יורד? ושני לוחות אבנים בידו. מה שני לוחות אבנים בידו? לומר לך, אתה רוצה לדעת איך מסלקים את העץ הרע שנקרא אבן עם לוחות אבנים, תבוא עם לוחות שלם התורה, אתה יכול לסלק את האבן. גם רבי עקיבא, שהוא תורה שבעל פה, מה כוחו? כוחו של רבי עקיבא במה? אבנים שחקו מים. המים זה התורה, היא שוחקת את האבנים. בסייעתא דשמיא, אולי על פי זה אפשר להסביר, שעלה רבי עקיבא למרום, הוא ידע להזהיר אותם, אל תגידו על האבנים מים מים, כשאתם רואים שם אבני שיש, אל תגידו מים מים. רבי עקיבא ידע איך מים שוחקים את האבנים, זה הכוח של התורה הקדושה לשחוק את האבנים. למדנו קצת מה זה פרשת האבנים, בפרשה הזאת למדנו את החלק הראשון של האבנים, שיעקב אינו אסף 12 אבנים, או 3 אבנים, או 2 אבנים. למדנו מה פירוש דבר ויגל את האבן, מה נשאר לנו? האבן האחרונה, יעקב אבינו לוקח אבן ומציב אותה מצבה, ואיך הוא קורא לה בשם? גלעד. מה זה קשור לרבי עקיבא? רק ניתן את היסוד ונדבר עליו בשבוע הבא. כותב הארי הקדוש, כותבים גורי הארי, גל זה המילה לג. לג זה לג בעומר. לג בעומר פסקו 24,000 תלמידי רבי עקיבא מלמות. אז יעקבינו שם את הגל כדי להוטט לנו שתלמידי רבי עקיבא ביום גל, ביום גל בעומר, זה היסוד הגדול. אם אתם רוצים לחבר את זה לחודש כסלו, אז גל ועוד גל זה גלגל, גלגל בגימטריה 66 וזה יוון, ואיך זה קשור כל זה בעזרת השם נראה בלי נדר בשבוע הבא.
מה כבודו רוצה לומר משהו? בבקשה. אתה יכול לדבר מצידי ברמקול, בבקשה. מוריי ורבותיי, ברשות...